היוש, אז עכשיו אני הולכת להתאפר, כי אני הולכת עם סבתא שלי לקניון. אבל יש לנו הולדת, אז כאילו לקחה אותי ליום הולדת, אני אשים תוכן. התוכן יצא לי ממש יפה. אני בסוף אראה לכם את הלוק הסופי. עכשיו אני שמה קונסילר. עכשיו אני שמה משזף. אני ממש די לבנה, כאילו אני לא ממש, אני די לבנה. חייבת נשים. וזה ממש מוסיף. עכשיו נשים סמק. קודם פודרה. עכשיו אני אשים סומק. סוף יש לי עוד 8 דקות צריכה להתקשר אליי. ואני לא מוכנה, אני עוד לא התפרתי ולא שמתי נעליים. כי יש לי גם לשים את הנעלי פומה, אז כאילו אתם יודעים, מי שרוצה לזהות אותי, אני בגין חולון ואני עם ג'ינס וחולצה שחורה ארוכה. מי שרוצה שיבוא. עכשיו נעשה את הגבור. צריכה מאסקרה ואני לא יודעת איפה היא. הנה. יש לי את המאסקרה של סקרה שהיא ממש טובה. ממליצה. אם אני אסיים את האיפור. בשלב האחרון זה לשים את הסרטון. אני לא יודעת איפה שלי, אז אני שמה מאמא שלי רק את הסרטון, אוקיי? שמתי. אני אביא לכם את הלוק דקה. בחלק 2, ביי. ביי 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 ביי.